הולכת ומדברת עם כולם, הולכת בסושואל עם כולם, זה תתרחקו מנשים כאלה. גם מהאנשים כאלה שאוהבים לדבר, תתרחקו מהם כמתחה וקשת, כי ברוב דברים לא יחדל פשע. ברוב זה שהם מדברים, בהכרח שהם יעשו עבירות. מה אתה צריך את זה? תהיה מרוכז בעבודת השם שלך. למה אתה צריך לדעת מה קורה איתו ומה הולך איתו ובוא אני אלך לברית שלו ובוא אני אלך... איך אתה תגדל ככה? אתה צריך להיות מרוכז בעבודת השם, לא יותר מדי חברים. צריך איזה 2-3 טובים, למקרה חירום אני אעזור לו, הוא יעזור לי, יד רוחצת יד, חברים טובים חברותה, שם זה נגמר, אתה לא צריך להיות חבר של כל הבית כנסת. אתה צריך לבוא, להתפלל, לסיים לצאת, אתה לא צריך להיות עכשיו סושואל עם כולם. בשביל מה זה טוב? אדרבה, זה רק מפזר אותך. טיולים, עניינים, מסיבות, הכל מפזר אותך, גומר לך את הזיכרון, גומר לך את הראייה. תשאלו את הנהגים שלי, לוקחים אותי, אני עוצם את העיניים בדרך. אני יודע מה אני עוצם את העיניים? כל מה שאני רואה בדרך מצטלם לי בראש. מה אני צריך את זה? זה גומר אותי. הנסיעות האלה, הדרשות האלה מחוץ לירושלים, אני לא אוהב לעשות את זה. אני עושה את זה לקודשא בריך ולזיכוי הרבים, להפיץ תורה. כל מה שאני רואה בדרך, אני מצטלם לי בשכל. לא צריך להגיד שרואים את זאתי, הפרוצה הזאתי, לא מתביישת, הולכת שלטי חוצות סוף העולם, 200 קילומטר כל שלט. בשביל מה צריך את זה? לא מדבר על הפריצות, אני מדבר על דברים, על רחובות, על עניינים, הכל מצטלם בראש, אני סוגר את העיניים, ככה אני נוסעים ומדברים איתי ואני סוגר את העיניים. בשביל שאין לי כוח להסתכל על כל הדברים האלה. זה לוקח ממך, אתה לא יודע, אבל זה לוקח ממך כוחות הנפש. אתה מסתובב במקומות, מכיר אנשים, מכניס אינפורמציה לשכל שאתה לא צריך, לא מדבר על קורא עיתונים ורואה טלוויזיה, גומר אותך לחלוטין, אחרי זה אתה בא אין חשק ללמוד. אין חשק ללמוד, אתה לא זוכר את הלימוד, אתה לא מבין כלום, הלימוד תפל, לא טעים, למה? הראש שלך מפוצץ שטויות, איך אתה תלמד? איך תלמד? אני לא מביא אנשים אצלי לבית, לא הולך אצל אנשים, אני לא מתארח אצל אנשים, אין לי סושואל לייף, אין לי חברים בקושי, יש לי את החברותות שלי, מה שבבית כנסת, מי שצריך נכנס, טיק טק, מסיים את זה וזהו, אני לא עונה לטלפונים. כמה אנשים ביקשו ממני, הרב טלפון שלך לשאלות? אין שאלות. מה, אני כל היום אהיה טלפנית? אין. ואני לא עושה את זה כי אני רע, אני עושה את זה כי אני רוצה להיות עבד השם, כי אני רוצה ללמוד. מה, אני בעיה בשבילי ללכת לבקש מאיזה מישהו בעניין לפתוח בישיבה? אבל אני אלך לפתח ישיבה, מה יקרה? מה יקרה? כל היום שאלות, כל היום אנשים, אתה לא תלמד תורה, לא תלמד תורה, אתה תהיה עובדת סוציאלית של הקהל. למי יש זמן לזה? אתה צריך לדעת, הדבר הכי חשוב בעולם זה הזמן שלך, הזיכרון שלך. זה העבודת השם שלך. למה אתה צריך לעזור לכל העולם? אתה תהיה מרוכז, מה איתי, מה עם אשתי, מה עם הילדים שלי, מה עם עבודת השם שלי? הלכתי לישיבה, חזרתי, הלכתי לבית כנסת, גמרתי את התפילה, סגרתי את הסידור, יצאתי מהבית כנסת. לא, בוא תעשה כוס קפה, נצא סיגריה. יופי, מה אתם הולכים לעשות עכשיו? לדבר חברותה? לא, מדברים על מיקי. עכשיו, מה היה עם מיקי אתמול בחתונה? מה אתה יודע, מה הביא, ואיך עשה, מה אתה צריך לשבת בישיבה של הישיבת הבטלה הזאת? הלוא כל הדברים האלה גורמים לך את הקדושה, אתה לא תזכה להגיע לשום מדרגה בקדושה. אומר לכם את האמת, אין לי שום אינטרס בזה. אני אומר לכם איך גודלים בתורה, אני מביא לכם את המתכון איך גודלים בתורה. מי לנו יותר מהתנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי? איך צמח בתורה? בבבלי, מסכת שבת למד ג' ירושלמי שביעית, דף כ"ה או דף ע"ב, תלוי איזה דפוס אתם לומדים, זוהר, 3 מקורות, בזוהר, בהקדמת הזוהר י"א עמוד ב', זוהר חדש ע"ג עמוד א', ובתיקוני הזוהר דף א' עמוד א'. בכל המקורות האלה אתה רואה שרשב"י 13 שנה היה במערה, 13 שנה זכה למה שזכה, בזכות מה? בזכות זה שהיה במערה ולא היה סושואל לייף. אבל הרב שלו, רבי עקיבא, 24 שנה היה, יותר ממנו. איך רבי עקיבא לא זכה מה שזכה רבי שמעון בר יוחאי? רבי עקיבא 20 שנה לא ראה, 24 שנה לא ראה את אשתו. אמר לי איזה אחד, אני מוכן 24 שנה לראות את אשתו. שוטה שבעולם. אז מה? מה, אנחנו מפחדים מהם? אתה מצמן לי נשים למעלה. 24 שנה לא ראה את אשתו. אז איך רבי עקיבא לא זכה למה שזכה הרשב"י? ורבי עקיבא היה גאון הדורות, היה דורש כתרי אותיות, כ"א עמוד ב' מסכת עירובין. רבי טרפון אומר עליו מי שפורש ממך כפורש מהחיים, י"ג מסכת זבחים. עלה לפרדס של עולם על היצירה בשמות הקודש, י"ד עמוד ב' חגיגה. כשהוא נפטר אמר עליו הספדן, מי שמת רבי עקיבא נבטלו מעיינות החוכמה, נסתמו, מסכת סוטה דף מ"ט.
נו, שהוא שקול כמו אברהם, יצחק ויעקב, במסכת שקלים בירושלמי דף ז, הוא ורבי ישמעאל שקולים כמו אברהם, יצחק ויעקב, זה ישמעאל שביקש ממנו הקדוש ברוך הוא ברכה בברכות דף ז. נו, אז מה? אז זה רבי עקיבא בן יוסף שהיה גדול הגדולים, גאון הגאונים, עד שמשה רבנו רואה אותו מקבל חלישות הדעת, שבת פ"ח. אז הוא, רבי עקיבא בן יוסף, לא זכה למה שזכה הרשב"י. עושים הילולה לרבי עקיבא כמו לרשב"י? לא. ורשב"י מישהו מדבר, איזה שבחים, כל הזוהר מלא עליו עד אפס מקום, כמו שהערכתי בשו"ת שלי, חלק א' בביאור על הפתח אליהו, על מה שאומר אליהו לרבי שמעון, קום רבי שמעון והתחדשון מילינו על ידך דאית ולחרשו לה לגל הזמירים, מה שלא נתראה לגול ברנש, שום ברנש עד כאן. ושם כתבתי את כל השבחים שמצאנו בזוהר, מה שזכרתי מהזוהר הקדוש, כל השבחים שמצאנו על השבח מי זה היה רבי שמעון בר יוחאי, בוצינה קדישה, נר הקדוש שמאיר את כל העולמות בתורתו. והוא זכה מה שלא זכה הרב שלו. למה משנה אבות פרק ו', משנה ו' אומרת שיש רב מחכים את רבותיו. תלמוד שמיעת האוזן, לחץ שפתיים, בינת הלב, ומה יראה נבס שמחת תורה, שימוש חכמים, טקטוק חברים, פלפול תלמידים, יישוב מקרא משנה, מיעוט דרך ארץ, מיעוט שינה, מיעוט סחורה, מיעוט צחוק, באורח אפיים. מה אמר? מיעוט שינה, מיעוט סחורה, מיעוט צחוק, מיעוט. תמעט את עצמך מענייני העולם הזה, תיכנס בך תורה, ריבון העולמים, אתה כבר בן 40, אתה כבר בן 50, מתי ייכנס בך מדרגות בקדושה? למי אתה מחכה? לא, שהילדים יגדלו, לא, אחרי שהילדים יתחתנו, לא, אחרי שהנכדים ילכו, לא, אחרי שאשתי תלך. למי אתה מחכה? מספיק, השיער לבן, נשרו השערות, אם לא עכשיו ומתי, אל תאמר לך שאפנה, שנה, שמה לא תיפנה. אדם מאמין שכשיהיה לי בית יהיה לי חיים יותר טובים, כשאני אתחתן יהיה לי חיים יותר טובים, כשיהיו לי ילדים, האשתה תתעסק עם הילדים, יהיו חיים יותר טובים. הוא באשליות תמידיות שהשלב הבא יהיה יותר טוב מהשלב הזה. והוא לא שם לב שהשלב הבא פותח עוד תיבות פנדרה. ואז לא, בשלב הבא יהיה יותר טוב. לא, בשלב הבא ואז יהיה לי נחת ואני אלמד תורה. ולא, בשלב אחרי זה אני נפטר מהצבא, נפטר מזה, גומר עם זה, אז יהיה לי יותר... ואתה באשליות. והיצר הרע משלה אותך. והיום אם בקולות תשמעו, אתה מחכה לי למחר? מי אמר שתקום מחר? איך אמר הפסוק? בן אדם, למה תבכה על הדמים ולא תבכה על הימים? אתה בוכה על כסף ולא בוכה על הזמן שלך? הדבר הכי חשוב זה הזמן שלך. תמעט את עצמך מענייני העולם הזה. תמעט את עצמך ממסיבות, מעניינים, מחברים, מדיבורים, מאינטרנט, ממחשבות, מכמה שפחות. תאמינו לי, לפעמים אשתי הרבנית, השם ישמור אותה, זיכה אותה הקדוש ברוך הוא באישה אשת חיל. לפעמים היא מדברת איתי ומספרת לי, אחרי יום של אני חוזר מהכולל, אז היא רוצה לשתף אותי, מה היה, מה היא ראתה, מה היא זה, אמרתי לה, מחילה הרבנית, תסלחי לי, זה וזה וזה, אני לא צריך לשמוע. למה? היא מכניסה לי עכשיו סיפור על ההוא, ומכניסה לי סיפור על ההיא, ומכניסה לי על ההם, זה לוקח לי מהאנרגיה. אז היא מתנצלת, היא יודעת, היא ממש עוזרת לי לעבוד את השם שלי ושלכם שלה. והיא עוזרת לי, והיא יודעת מה היום, אני לא מספרת לו את הסיפורים על אלה ועל אלה ועל אלה, מה שצריך לילדים, מדברים קצת, לומדים ביחד, זה דברים של בנייה. מה הילדים קורא איתם, מה איתך, איך את מרגישה, יוצאים, זה משהו אחר, אבל אני צריך לשמוע סיפורים עליו ועליה ועליהם. ואם אתה לא תעשה לזה סוף, אתה תהיה האנטנה שלה, כל יום אתה תשב, תשמע סיפורים עליה ועליהם, ויש גם גברים כמו נשים, מרחלים עם הנשים שלהם עליהם. תרחק מהאנשים כאלה, אנשים נחותים, אפסים, לוזרים, מה לך ולהם? או מפזרים לך את הדעת. הרמק כותב, אני ראיתי את זה יום שבת, נזדעזעתי. כותב הרמק שמי שבבית שלו יש לשון הרע, עניות ייכנס לבית שלו. מי אתה מדבר לשון הרע על הבית? ואם אין עניות עכשיו, יהיה אחר כך, אם לא חזר בתשובה. כך כותב רבי משה קורדוברו, היה גדול המקובלים לפני 500 שנה בצפת. מקור שלו בספרד, בקורדובה. ותראה מה הוא כותב, גילויים עצומים היו לו מהשמיים. והוא כותב, מי שיהיה לו לשון הרע בבית, לא מדבר על שולחן שבת, תמיד יש לו לשון הרע עם אשתו, עניות סיטרא אחרא. כשהוא מדבר לשון הרע ברא מלאך, המלאך הזה יעשה אותו עני. מה אתה צריך לדבר לשון הרע בבית שלך? אנשים מבזבזים את הזמן שלהם, מבזבזים את המוחין. הקדוש ברוך הוא נתן מוחין, כל אחד והמוח שלו.
יש אחד קיבל מוח כזה, יש אחד קיבל מוח כוסית. מה אפשר לעשות? כל אחד המוח שלו. יש אחד קיבל מוח חבית. כל אחד תלוי מה הוא קיבל. הוא קיבל מוח כזה. מה אתה מכניס בפנים? זה מה אתה מכניס בפנים. המוח ריק, נקי, צלול. מה אתה מכניס? תכניס אינטרנט, תכניס את השטויות, תכניס את הלשון הרע, תכניס את הסיפורים עכשיו, העמסת על עצמך אינפורמציה של סיפורים על השכנה, העמסת אינפורמציה